פרק ו'. ואשוב ואשא עיני ואראה, והנה ארבע מרכבות יוצאות מבין שני ההרים, וההרים הרי נחושת. במרכבה הראשונה סוסים אדומים, ובמרכבה השנית סוסים שחורים, ובמרכבה השלישית סוסים לבנים, ובמרכבה הרביעית סוסים ברודים עמוסים. ואען ואומר אל המלאך הדובר בי, מה אלה אדוני? ויען המלאך ויאמר אלי, אלה ארבע רוחות השמיים יוצאות מהתייצב על אדון כל הארץ, אשר בה הסוסים השחורים יוצאים אל ארץ צפון, והלבנים יצאו אל אחריהם, והברודים יצאו אל ארץ התימן, והאמוצים יצאו ויבקשו ללכת להתהלך בארץ. ויאמר, לכו, התהלכו בארץ, ותתהלכנה בארץ. ויזעק אותי וידבר אלי לאמור, ראה היוצאים אל ארץ צפון, הניחו את רוחי בארץ צפון. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, לקוח מאת הגולה, מחלדי, מאת טוביה ומאת ידעיה, ובאת אתה ביום ההוא, ובאת בית יושיה בן צפניה אשר באו מבבל, ולקחת כסף וזהב, ועשית עטרות, ושמת בראש יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, ואמרת אליו לאמור. כה אמר אדוני צבאות לאמור, הנה איש צמח שמו, ומתחתיו יצמח, ובנה את היכל אדוני, והוא יבנה את היכל אדוני, והוא יישא הוד, וישב, ומשל על כסאו, והיה כהן על כסאו, ועצת שלום תהיה בין שניהם, והעטרות תהיה לחלם, ולטוביה ולידעיה, ולחן בן צפניה, לזיכרון בהיכל אדוני. ורחוקים יבואו, ובנו בהיכל אדוני, וידעתם כי אדוני צבאות שלחני עליכם. והיה, אם שמוע תשמעון בקול אדוני אלוהיכם.